שבועי על חידושים טכנולוגיים. חג שמח! אוי אוי, טוב, לא לחנוק. לא לחנוק. לא להרוג. טוב, מה אפשר? עכשיו לא ראיתם אותי שנה. לא, כי זזה לי כל הזמן. עכשיו יחדתי. מסכן, הוא נבעל להיות חגה, מסכן, הוא נבעל. יואו, איזה הפתעה. מה, לא חושבת שזה יכול? אמרת לי שאתה לא יכול. טוב, הם לא ידעו. הוא נבעל. שלי שלי. אני באפת. ראית פרח? אמא, מה את אומרת? וואו, זה הפתעת חיי. בחיים לא הופתעתי ככה. הפתעה אבל נהדרת. מה אתה אומר, אבא? אני אומר שעשה לי את כל החג, הוא עשה לי, באמת. איזה דבר, לא האמנתי כשראיתי אותו.